במאי 1994 קיבלנו לחזקה שלנו את המחנה הצבאי הזה. וזה מין טקס קצר, עובד עירייה, נפגש עם רס"ר הבסיס כאן, היה כאן שער של מחנה צבאי, ונתנו באופן סמלי את המפתחות של המקום, ונכנסנו לכאן. ברגע שנכנסנו לכאן, עשה לנו שחור בעיניים. פינו את המקום שנה וחצי לפני זה, זה היה מלא קוצים וכל מיני שרידים של צריפים היו באזור הזה, ואז התחילה עבודה, עבודה מטורפת, כדי להכשיר את המקום ללימודים אקדמיים תוך חודשיים-שלושה. והתחילו להוציא מכאן המון השפעה, עשינו מכאן אמפי, זה היה שטח ישר, מילאו אותו בחול ושמו דשא, והיה כאן מבנה אבן אחד, וזה המבנה שאתם רואים מאחוריי. הוא נקרא על שם רדזינר, שהיה התורם הגדול הראשון של המרכז הבינתחומי. המבנה הזה, המבנה הדרכה, היו בו כיתות קטנות. והוא לא התאים להוראה, היינו צריכים למד קבוצה יותר גדולה של סטודנטים, והרסנו את המחיצות בין הכיתות הקטנות ויצרנו איזשהו מבנה נקניק כזה. והיה קשה מאוד למד שם, כיוון שהסטודנטים ישבו לרוחב של העניין, לא כולם היו יכולים לראות את הלוח, אבל כאן התחילו הלימודים. בשנה השנייה ללימודים הגיע אליי איציק מרדכי עם חייל לשעבר שלו, נכה צה"ל, ממלחמת לבנון הראשונה. לא קיבלו אותו בירושלים, הבגרות שלו לא הייתה מספיק טובה בשביל האוניברסיטה העברית, ואני אמרתי לו שאצלנו כל מי שבא שהוא נכה 100% ממלחמות ישראל, הוא מתקבל באופן אוטומטי. כיוון שבמקרה הכי גרוע הוא יוכל לחיות עם אנשים צעירים כמה שנים, ומשם הוא יוכל לזוז. הוא בא עם הבחור הזה בכיסא גלגלים, ואז התחילה להתברר הבעיה שהמקום לא מותאם לנחים. ואז התחילה פעולת הבנייה הראשונה. אם אתם תביטו כאן, תראו, יש כאן פשוט דרך לעלות למעלה עם כיסא גלגלים מהצד, ואני לקחתי אותו עם כיסא הגלגלים, וטיילתי איתו בכל הקמפוס לראות איפה צריך לעשות שיפועים או דברים אחרים כדי שיוכל ללמוד. לאחר מכן הלכנו וגייסנו כסף והתקנו מעלית בתור הבניין הראשון שלומדים בו. בזה למעשה הכרזנו על מדיניות של קבלה של אנשים שנפגעו בפעולות ישראל, והיו אחר כך די הרבה אנשים, נחים, שהגיעו אלינו במשך השנים, והם התקבלו מיד, והמקום, ככל שהתקדמנו, המשיך להיות מותאם לאנשים נחים. כאן התחיל למעשה המרכז הבינתחומי לפעול במקום הזה.